שלום לכם. סכוליון מתנאל ביוזמת קרן מתנאל זו סדרה של הרצאות קצרות מפי בכירי החוקרים והמרצים בארץ עבור כל מי שמבקש להעמיק את הידע ביהדות, ישראל, התפוצות ובהשכלה כללית. מטרת הסדרה היא להכיר את יסודות המחשבה בתחומים השונים. ההרצאות נועדו להיות פתח לדיונים במכינות קדם צבאיות, בשנות שירות, במסגרות אקדמיות וקטם אקדמיות. אנחנו הולכים לפגוש את פרופסור אביגדור שינן כדי לצאת למסע בעקבות ספרות האגדה. בואו איתנו יחד למסע. דרך ארוכה עברנו. יצאנו במאה השלישית רביעית לפני הספירה, שדיברנו על ספרים חיצוניים שקדמו הרבה לתקופה, קרויה תקופת חז"ל, והמשכנו אחר כך בספרות יהודית הלניסטית, הלכנו ימינה ושמאלה למקומות שונים כמו אלכסנדריה ולרומא, הגענו למשנה כמובן, ועליה התלמודים, דיברנו על מדרש, דיברנו על מדרשים קדומים כמו בראשית רבה. היום הגיע הזמנו של מדרש מאוחר יחסית, מדרש פרקי דרבי אליעזר. מדרש הוא יחיד ומיוחד, אין כדוגמתו. בניגוד לבראשית רבה, שבנוי על פי סדר הפסוקים, כפי שראינו, בניגוד למדרשים אחרים שלא הזכרנו, שבנויים לפי נושאים, מדרש פרקי דרבי אליעזר בנוי על פי סדר סיפור המקראי, הוא מספר את תולדות העולם מחדש, בלשון חדשה, מבריאת העולם עד מות מרים. למה הוא עוצר במות מרים זו חידה? תכנת פשוט שהעורך פסק ממלכתו כאן, או שההמשך עבד. לא נדע. אבל כל מה שרע בין בריאת העולם, סיפורי אבות, יציאת מצרים וכו' במדבר עד מות מרים, מתואר שם בעריכות בסיפור חדש, שלא צריך לחפש את הפסוקים. הוא מספר את המקרא מחדש בלשון חדשה, המקרא טובע בתוכו, ואתה יכול לקרוא אותו ברצף גם בלי לדעת מה הסיפור המקראי שעומד ביסודו. בניגוד לבראשית רבה, מביא פסוק ודורש אותו, הוא מספר את הסיפור מחדש, כביכול, אני לא זקוק יותר לטקסט המקראי לידך. וזה סוג ספרותי חדש שמופיע כאן בצורה מאוד מאוד מפורסמת ויפה ומרשימה, ונראה גם דוגמאות. המדרש הזה נתחבר כנראה במאה השביעית, כי מיד נראה שיש בו סימנים של מפגש עם האסלאם. פה כדאי להזכיר, אמנם חז"ל כבר לא על הבמה בתקופת כיבוש הארץ בידי המוסלמים 630 ומשהו. אחרוני האנשים הקוראים חז"ל ירדו מן הבמה סביב שנת 500, תאמר. אבל ספרות חז"ל, כבר אמרנו, ממשיכה להיווצר מכוח המסורות החז"ליות במשך תקופה מאוד ארוכה וממושכת, כמעט עד המאה ה-13. כך שתקופת חז"ל וספרות חז"ל לא בכך חופפות. במדרש הזה שעומד בגאווה בכל ספרייה טובה בתור מדרש של חז"ל, הוא בעצם נתחבר בתקופה שאחריהם, במאה השביעית בידי מישהו, שוב, אין יודעים מי המחבר. הקישור לרבי אליעזר נובע מעובדה הפשוטה ששמו נזכר בראש החיבור. וכבר ראינו שהייתה מגמה לתת לחיבור שם על פי החכם הראשון שנזכר בו. כך הוא גם במדרש תנחומה למשל, שלא רבי תנחומה חיבר אותו, אלא הוא נזכר כראשונה ואכן קיבל את השם מדרש תנחומה. כך רבה, כך תנחומה, כך פרקי דרבי אליעזר. בכל מקום המפגש עם האסלאם הוא מעניין, כי לא מספיק הדגשנו עד עכשיו שעם ישראל, בניגוד לדברי בלעם, לא היה עם לבדד ישכון. תמיד הוא התערה בחברה שמסביבו, וחלק גדול מהמדרשים מובנים מתוך פולמוסים בפנים וכלפי חוץ. כשדיברנו על השאלה מדוע רוב האגדה נוצרה בארץ ישראל, לא הזכרתי מה שאזכיר עכשיו, שחלק גדול מן האגדה זה פולמוס נגד דתות אחרות, שהיו שותפות לעם ישראל באמונה בקדושתו של התנ״ך. כך בוודאי הנצרות, שימצא אותו בתור הברית הישנה, אבל עדיין ראתה את קדושתו, וכך גם האסלאם, שראה את נביא האסלאם מוחמד כאחרון הנביאים, אבל ראשית הנביאים זה באדם הראשון, וכל סיפורי המקרא תמצא אותם, או את רוב סיפורי המקרא תמצא אותם משוקעים בתוך ספר הספרים של הדת המוסלמית, הלא הוא הקוראן. הם לא ביטלו אותו מכל וכל. וגם קבוצה אחרת שומרונים, שרק הזכרנו אותם, שקידשו את התורה בקידוש מוחלט, גם הם התמודדו עם חכמינו בהבנת פסוקי התורה, השומרונים לכאן והנוצרים לכאן ומוסלמים לכאן, וחכמי ארץ ישראל שעמדו במאבק משולש נגד כל הגופים האלה, צריכים היו להגיב על טענות שבאו מבחוץ כדי לאמץ את הדעה היהודית, לחזק אותה ולחזק את המאמינים היהודים כנגד מיסיונרים נוצריים, מטיפים מוסלמים או אפילו דברי פולמוס מכיוון השומרוני.
כך שבהחלט אפשר להבין מדוע בחיבור הקרוי פרקי רבי אליעזר, שבא לעולם במאה השביעית כאמור, אולי המאה השמינית, הדבר כרגיל נתון במחלוקת, יש גם לאסלאם תפקיד. כי עם ישראל היה צריך להבין את התופעה החדשה. פתאום מגיעים מן המדבר, אחרי מאות שנים של סבל תחת עולה הקשה של הנצרות, קבוצה חדשה, רוכבי סוסים, לובשי בגדי בד שיער פשוטים, ואומרים, אנחנו אחיכם, אנחנו בני ישמעאל. הנצרות מעולם לא יכלה לומר שהיא אחינו, אבל האסלאמים ראו את עצמם כבני ישמעאל בן אברהם. ובהתחלה, כשהגיעו לפה המוסלמים ודיברו ערבית, שהיא שפה קרובה לעברית, גם היא נכתבת מאותו צד בניגוד ללטינית וליוונית, והרבה מילים משותפות לעברית ולערבית, כפי שאתה יודע. והמוסלמים בהתחלה התפללו לכיוון ירושלים, וקידשו את ירושלים בתור אחת הערים הקדושות, והמוסלמים יש להם תפילה יומית. מאוד מזכיר לנו מה קורה ביהדות, יש לו מטילת ידיים לפני התפילה, מתן צדקה כאחד מן המצוות, עלייה לרגל, לחאג', כמו שביהדות עלייה לבית המקדש, צום בשנה, חודש הרמדאן, כלומר שהגיע לפה האסלאם, בתנה אחיכם אנו, אחיכם אנחנו, הייתה בעיה ליהדות, איך להתמודד מול האסלאם, ולא מקרה הוא שהרבה יהודים התאסלמו, כי מינו שהאסלאם הוא התפתחות טבעית סבירה של היהדות, האסלאם גם הוא מונותאיסט מובהק, אין אחד, אל אחד בלבד כמובן, והמסגדים שלהם אפילו אין להם קישוטים שיש בבתי הכנסת. כלומר, האסלאם הייתה בעיה, וצריך להתמודד איתה בדרכים שונות. מדרש פרקי רבי אליעזר הוא אחד הביטויים של הפולמוס עם הדת החדשה, מתוך אמונה שדיברנו עליה, הפוך בה והפוך בה, לכל הבא. אם יש אסלאם, סימן שהוא כבר היה צפוי, וריבונו של עולם יודע הכל, ידע מראש שכך יהיה. ואז הראה דבר מעניין, שכל המסורות המקראיות על יצחק וישמעאל הפכו לדגם של המאבק בין היהדות לבין האסלאם. כמו שקודם לכן, כל המסורות על יעקב ועשיו הפכו לדגם של המאבק בין עם ישראל ובין רומא, או בין אדום, שזה יותר מאוחר הנצרות. ואז קראו מחדש את סיפור יעקב ועשיו באור חדש, וקראו מחדש את סיפור יצחק וישמעאל באור חדש. כאשר התורה, למשל, מספרת ששרה ראתה את ישמעאל מצחק, המדרש, ודאי בתקופה המוסלמית, יטען שמצחק זה מבקש להרוג, כי זה עם של רוצחנים שהגיע לכאן, ויצחק צריך להיזהר, פן ישמעאל אחיו יבוא להרוג אותו. זה מדרש בעל אופי אקטואלי, ולא צריך להתבייש ולהודות שלאורך כל הדרך למדרשים הייתה גם מגמה אקטואלית. לענות על בעיות השעה, לתת לאותם שומע בית הכנסת או בית המדרש תשובות על שאלות איך להתמודד עם שאלות חדשות. במקרה זה, זה האסלאם. כך שראינו שמה שקרה ליעקב ועשיו קורה גם ליצחק וישמעאל במפגש עם האסלאם. ישמעאל, בספרות שקדמה לאסלאם, כלומר בבראשית רבה שדיברנו עליו, הוא דמות חיובית בסך הכל. הוא דמות טובה. הוא, כמו שגם עשיו, הוא דמות טובה, עד שהגיע לפה הנצרות. ישמעאל נזכר באופן חיובי, למשל כאשר מסופר שאברהם בא אליו אורחים, ואל הבקר רץ אברהם ויתן אל הנער לעשותו, נותן לו להכין, מי זה אותו נער שאברהם נתן לו להכין בין הבקר? זה ישמעאל. ולמה עשה זאת? בשביל לזרזו במצוות. אברהם זרד את ישמעאל לקיים מצוות, כי ישמעאל בתקופה הקדם מוסלמית הוא דמות שלא נושאת איתה שום קונוטציה שלילית. לא פלא, יש חכם בשם רבי ישמעאל. היום לא הייתי רואה אדם קורא לבנו ישמעאל, אם הוא שייך לעם ישראל, נכון? זה לא שם שמקובל, משום שישמעאל הפך להיות מזוהה עם האסלאם. אבל מדרשים שונים בתקופה הקודמת למדרש שנדבר עליו עכשיו, מציגים את ישמעאל בדרך כלל לחיוב, משום שהוא בנו של אברהם שהלך בדרכו בסופו של דבר. משהו השתנה שהגיע לכאן האסלאם. בהתחלה לא ידעו איך לאכול את התופעה החדשה הזאת. אנחנו יודעים גם ממקורות אחרים שהיהודים עמדו מופתעים מול הדבר החדש הזה, דת חדשה מונותאיסטית כמו שאמרנו, שמקיימת מצוות שנראות מאוד דומות למצוות של היהדות, אבל במשך הזמן התינה בין האסלאם ליהדות הלכה והתפתחה, ומדרש פרקי רבי אליעזר כבר נותן לה ביטוי תוך עיסוק בסיפורי יעקב, סליחה, בסיפורי יצחק וישמעאל, כפי שאמרנו, זה הפך להיות למשהו אקטואלי, ואני לא אומר את זה לגנאי, אומר את זה לשפחו של המדרש, שתמיד מצא את הדרך להתייחס לבעיות השעה, דרך עיסוק בסיפור המקראי לסוגיו. ובהקשר הזה, למשל, הסיפור הכי בעייתי לפרקי רבי אליעזר, חיבור מהמאה השביעית, כאמור, זה סיפור גירוש הגר וישמעאל אל המדבר. קשה להבין איך אב,
מגרש את בנו בכורו. אחרי הכל, ישמעאל ובנו בכורו, הגר הייתה אשתו, שרה נתנה את הגר לאברהם מתוך כוונה טובה. דרך אגב, בסוגרם אני רק מזכיר לנו, שעל פי המסורת האגדית, אשתו הבאה של אברהם, אחרי שרה כתורה, היא למעשה הגר שאברהם החזיר אותה אליו. כלומר, געגועה ולאה היו כאלה, שלאחר מות הגבירה שרה, הוא מחזיר אליו את הגר. מכל מקום, אברהם מגרש את אשתו, או פילגש אשתו, ואת בנו הבכור המדברה, והמדרש מתמודד עם השאלה הזאת, ולמשל, הוא בשום פנים אופן לא קובע שישמעאל עבד עבודה זרה. אף פעם, היהדות הקדומה, עד הרמב״ם, לא השימה את האסלאם שעובד עבודה זרה. הם הבינו את הצד המונותאיסטי שבתוכו. אז המדרש יכול לספר שאולי הגר עבדה עבודה זרה, אחרי הכל היא מצריה, אבל ישמעאל לא. ישמעאל לפי המדרש הזה התפלל לקדוש ברוך הוא, אחרי הכל בנו של אברהם, התפלל לקדוש ברוך הוא, בזכות תפילתו זכה למעיין שנפתח שם, והגר השקטה אותו, כלומר הדימוי של ישמעאל פה קצת חיובי. אבל הסיפור ממשיך, וזה המעניין לענייננו, שאחרי שאלוהים פתח את עיניה של הגר, כמסופר בספר בראשית, והיא ראתה באר מים, והיא לקחה מן המים והשקטה את בנה והם רבו מים, מספר לנו המדרש הזה, שאז הם עזבו את המעיין הזה, והלכו את כל המדבר כולו, עד שהגיעו למדבר פארן, וישבו שם ליד מעיין מים אחר. הוא מדגיש שאותה באר פלאית, שהמלאך פקח את עיני הגר לראות, היא לא הבאר שישמעאל והגר נשארו לידו, הם עזבו את הבאר הזאת, והלכו את כל הדרך עד קצה המדבר, ושם מצאו באר אחרת. מדוע? נראה מיד בהמשך. ואז מספר המדרש, אחד הסיפורים המופלאים שאני מכיר. שלח ישמעאל, ולקח לו אישה מבנות מואב, ועישה שמה. בנות מואב, המואבים במקרא ידועים כאנשים שאינם מקבלי פנים, אינם מערכים כראוי. ואילו ישמעאל לקח לו דווקא אישה מואבית בשם עישה, שם מאוד משונה עישה, נכון? לאחר 3 שנים הלך אברהם לראות את ישמעאל בנו. הוא מתגעגע לבנו. זה לא במקרא כמו שקרה עכשיו, זה הכל יצירה דמיונית של המדרש. הלך לראות את ישמעאל בנו, ונשבע לשרה שלא ירד מעל הגמל במקום שישמעאל שרוי שם. אני אשאר על הגמל, אני לא ארד, רק ירד בני ואני אחזור. זה פרפרזה שלי על דברי המדרש. וכפה צריך לשאול, מדוע צריך אברהם להישבע לשרה שלא ירד מעל הגמל? מיד נראה. שהגיע לשם בחצי היום, בחום הגדול, מצא שם את אשתו של ישמעאל. אמר לה, היכן הוא ישמעאל? אמרה לו, הלך הוא ואימו להביא פירות ותמרים מן המדבר. אמר לאברהם, תני לי מעט לחם ומים, כי עייפה נפשי מדרך המדבר. עייפה נפשי זה צמאתי. צמאתי מדרך המדבר. אמרה לו, אין לחם ואין מים. היא מתנהגת כמו מאביה. אמר לה, שיבוא ישמעאל, הגידי לו, שזקן אחד בא מארץ כנען לראותך, ואמר, החלף את מפתן ביתך, שאינה טובה לך. תחליף את המפתן. כאן רמז לאישה. האישה היא עיקר הבית, היא המפתן שעליו עומד הבית. אברהם רומז לישמעאל שעליו להחליף את אשתו. שחזר ישמעאל, הגיד לו אשתו את הדברים האלו, וישמעאל הבין במה דברים אמורים, גירש אותה, והביאה לו אמו אישה אחרת מבית אביה, פתימה שמה. שהגענו לפה, וראינו ששם אשתו הראשונה הייתה אישה. בשנייה פתימה, אנחנו מבינים שאנחנו מדברים פה בימי האסלאם, משום שאישה הייתה אחת מנשותיו של מוחמד, ופתימה הייתה ביתו הבכורה והאהובה. המדרש מתאר את ישמעאל במושגים הלקוחים מן העולם המוסלמי של ימיו. ואז כמובן אחרי 3 שנים אברהם הולך לבקר שוב, הוא לא מוצא את ישמעאל, אבל מוצא את פתימה, והיא מערכת אותו כראוי, ואז אברהם, למרות שהוא נשבע שלא ירד מעל הגמל, מתפלל על ישמעאל, ביתו מתמלא מכל טוב, ושישמעאל חוזר ומגלה שאביו עדיין אוהב אותו, שנאמר כי רחם אב על בנים. מה עומד מאחורי הסיפור הזה? ביקורי אברהם אצל בנו, השבועה לא לרדת מעל הגמל, וגם הקביעה שהבאר שידע יושב ישמעאל, היא לא הבאר שממנה שתו מים, כאשר מלאך פקח את עיניה של הגר. התשובה פשוטה, זה ויכוח מול מסורת מוסלמית, שספרים אותה לכל עולי רגל במכה,
כאשר מגיע למכה, הוא צריך תחילה לטבול במעיין כלשהו, שנקרא זמזם או זמזם, תלוי באיזה ניב, שהוא צריך לטבול באותו מעיין, ואומר, טבלתי במלון הילטון, 5 כוכבים. לא, לא, זה באר מיוחדת. זו הבאר שבה הגר וישמעאל שתו, כאשר הם יצאו מביתו של אברהם. לא אומר המדרש, זה באר אחרת. את הבאר שממנה שתו, השאירו מאחוריהם, וכעת שוים ליד באר אחרת. ושתיים, שאדם בא ועושה את כל מה שעושה באסלאם של סביב הקאבה, ונסה להבין מה זה כל האבן הגדולה הזאת, ומה עניין הקאבה, שמע, אתה איתך יודע? במקום הזה אברהם פגש את ישמעאל, וכאשר אברהם ירד מעל הגמל וחיבק את בנו ישמעאל, במקום הזה נולד המקום הדתי שהוא מרכז האסלאם. מה אומר המדרש שלנו? אברהם הלך לראות את בנו, הוא לא ראה אותו. פגש אישה לא חכמה, פעם שנייה פגש אישה חכמה, אבל הוא לא פגש את ישמעאל, והוא נשבע לשרה שלא יורד מעל הגמל. כלומר, כל המסורת הזאת שאברהם הלך ולא ירד מעל הגמל, שהבאר זה לא אותה באר, היא פולמוס כנגד מסורות מוסלמיות, שרצו לראות את קידושה של מכה, בסיפור פגישת אברהם עם ישמעאל בנו. אז זה דוגמה למסורת שמי שקורא אותה ולא מבין את הפולמוס האנטי-מוסלמי שבתוכה, מעמד הרבה. מלמד הרבה ומעבד הרבה. מסקנה. כל מה שראינו, לאורך כל הדרך כולה, מהספרות החיצונית ועד מדרש פרקי רבי אליעזר, וגם מה שבא בהמשך, צריך לראות בהקשר הרחב מאוד של מקומה של ספרות האגדה. ראינו אותה בהרבה מאוד הקשרים שונים, בהרבה מאוד שפות, חלקה ביוונית או גם לעברית, חלקה בארמית בבלית, חלקה ארמית ישראלית, חלקה בעברית טובה, עברית גלומה, עברית מאוחרת. זה עולם מאוד גדול, ובשמונה הרצאות קצרות אפשר במקרה הטוב ביותר רק לגעת בנקודות העיקריות. אבל המגמה שלי ושלך הייתה ודאי ברורה. להאהיב את הנושא על זה על מישהו קשה לו להבנה. זה נושא נפלא, לא צריך לפחד ממנו. אפשר לצלול לתוכו ולאט לאט לקוש את המיומנויות הנדרשות כדי ליהנות בספרות האגדה. ואמן לי, יש הרבה מאוד הנאה בספרות האגדה. כשאמרו חז"ל, פנים שוחקות לאגדה. היא מחייכת, יפה. זה מה שניסינו גם כן להראות בטיול הארוך הזה, עם נופים מגוונים, והלוואי וכל מי שישתתף איתנו ייקח על עצמו תרמיל ויצא לדרך וימשיך לנסוע בספרות הגדולה הזו, משום שהפוך בה והפוך בה גם בספרות האגדה, לכל הבא גם בספרות האגדה.